טוב, ליאור, משחק מאוד מאוד חשוב מחר. איך מתכוננים, אתה יודע, לעבור גם את המשחק הזה וגם ככה לחשוב כבר על השלב הבא? אנחנו נתחיל לחשוב על השלב הבא כמו שצריך אחרי המשחק מחר. אנחנו יודעים בדיוק מה החשיבות של המשחק הזה. אני לא יודע להגיד אם מצערנו, אבל המשחק חשוב גם להם מאוד מאוד מאוד, ככה שזה הופך את המשחק הזה סוג של גמר מסוים. אנחנו באים במשחק הזה מאוד מאוד מרוכזים, מאתמול כבר התכוננו אליהם, אנחנו כבר מכירים אותם למעשה, ועשינו אותם פעם אחת. אנחנו תוך זמן קצר משחקים אותם פעם שנייה, הפעם בבית, עשינו ניצחון גדול שם, ניצחון שנתן לנו הרבה אוויר להמשך הדרך במסגרת של הבית השני, אבל יש לנו מחר משחק לא פחות חשוב. כמה זה עושה את ההתמודדות מחר לנוחה יותר, כשאתם יודעים שהכל תלוי בכם? מעבר לזה שזה תלוי בנו, זה גם משחקים פה בבית, והקהל שלנו במשחקים האחרונים נותן תצוגות שאני לא זוכר הרבה זמן בארץ. כיף לשחק פה, הקהל נותן לנו בוס של אנרגיה ונותן לנו יתרון עצום, אבל בסופו של דבר זה אנחנו על מגרש ומשחקים, אנחנו צריכים לספק את הסחורה. מחר צפויה ארנה מלאה, איך ההרגשה לקראת זה? אני חושב שהסברתי את עצמי בתשובה הקודמת, שנותן לנו המון המון אנרגיה. לא מצליח לחשב את זה מנקודות כרגע, אבל אני בטוח שקבוצות יריבות מגיעות לפה עם הקהל כמו שיש לנו. בטוח שזה גורם לסוג של פחד. מבחינה מקצועית, אתם חזרתי מפירוק גדול במשחק הקודם כדי לנצח אותם. אז מחר אתה צופה לאותו סגנון משחק או שזה... כל משחק לגופו. מה שכן, יש לנו סימפטום באמת של במשחקים האחרונים אנחנו פותחים את הרבעים הראשונים לא טוב. אנחנו לא רוצים להיקלע לפיגור, בטח לא קבוצה כמו מול קבוצה כמו ריטה זווינה, שהיא קבוצה שמשחקת מאוד מאוד עקבי. אנחנו רוצים להתחיל את המשחק חזק מההתחלה, אני מקווה שאנחנו נעשה את זה. ליאור, ברמה האישית אתה פצוע בזמן האחרון, איך אתה בא, אתה יודע, כאבי גב וזה, לפחות ממה שאנחנו שומעים. היה לי כאב גב יומיים, עבר לי ברוך השם, הכל בסדר, אני מרגיש ב-100% בסדר. אוהדים יכולים להיות רגועים אחר שיראו את ליאור אליהו במיטבו? אני מרגיש טוב, מרגיש מצוין, מיטבו לא, אני נראה מחר בערב, מרגיש טוב אבל. תודה רבה. תודה.